תן רגע, זה נחמד. לפני כמה שנים שעוד הסתרקתי, הייתה לי וואחד בלורית. מצחיק, אה? אני עדיין עושה פרמלן ואני מלט. היה, נמשיך, תתפיס את עצמה. מחזמר שקראו לו גבירתי הנאווה. אני עשיתי שם את פרדי, ריטה עשתה את לייזה דוליטל, עודד תאומי עשה את גיגס, היה שם אריק לוי, שלמה בר שליט, חבר'ה, אני לא יודע אם אתם בני גילי, אבל היה שם שלאגר היסטרי, 360 הופעות, ואז באמת גילו את ריטה, ואז אני הבנתי שמחזמר זה לא בשבילי, כי עוד פעם סגרו לי את המיקרופון, אמרתי לעצמי, לך לאופר, אבל היום מעלים מחדש את המחזמר הזה, וממנו אנחנו הולכים לשיר בסגנון קצת ג'אזי, כך רצה המרבד המוזיקה. כבר עברתי פה, ואמין לך.